עירית לפחות, שלחמנו אותה קרוב מאוד מאוד לתכנון שלה. זה אחת מההצלחות של המלחמה האווירית הזו. כמעט שלא צריך היה לשנות מהתוכנית האורגינלית שהייתה לנו. ידוע שבמלחמה התוכניות הן בסיס לשינויים. הפעם הצלחנו ממש לבצע את התוכנית כמו שתכננו. הסיבה השנייה, שההישגים של הלוחמים האוויריים, של טייסי חיל האוויר, בעיקר טייסי הסילון, היו הישגים של למעלה מהמשוער, או שאפשר היה לשער בתכנון בלבד. אני רוצה להדגיש שאני מדגיש שזה הישגים של טייסי הקרב הישראלים ולא של חולשתו של האויב. האויב עשה את הכי טוב שהוא יכול היה לעשות במצב הזה, והוא לא היה מוכן כראוי. מי שהיה באוויר, והיו לנו כמה קרבות אוויר קשים מאוד, הוא ניסה להילחם, אבל הפער בין רמתו של חיל האוויר הישראלי ורמתם של חילות האוויר הערביים שנלחמנו נגדם, היה כזה שהסיכוי שלהם היה קטן מאוד. אפשר בעצם להבין שאפשר כל דבר לתכנן בחיל האוויר. החזקת מטוסים, מסלולי טיסה, גיחות וכולי. את האדם קשה מאוד לתכנן, וקשה מאוד היה להעריך כיצד הוא יגיב. איך אתה התרשמת מהאדם בחיים? זה לא סוד שהנשק הסודי החזק ביותר שנמצא בידי חיל האוויר הוא כוח האדם שלו. אני קודם הדגשתי את טייסי הסילון, אני רוצה לומר שאני הדגשתי את זה בהקשר למלחמה להשגת העליונות האווירית, לשלוש שעות הראשונות. המשך המלחמה הייתה מלחמה שבוצעה על ידי מאות ואלפים אנשים, גם צוותות אוויר אחרים על כל סוגיהם, גם צוותות הקרקע שעליהם עוד אפשר לומר כמה מילים אולי יותר מאוחר, אבל אני מדגיש מחדש, אני חושב שרוח הלחימה שגילה חיל האוויר במלחמה האחרונה היה נכס שצריך לשמור אותו לדורות בשביל שישמש דוגמה איך ברוח אפשר להשיג הישגים כמעט בלתי ניתנים לראייה או לציפייה לפני מלחמה. זאת כמובן גם הסיבה שבגללה התכנון שלך נכשל, כן? זו גם הסיבה שבגללה טעיתי בתכנון שלי לטובה, וזה לקח הרבה פחות ממה שאנחנו הערכנו ותכננו שזה ייקח, וכתוצאה מזה גם השגנו הישגים נוספים שהיינו יכולים להשיג אותם אולי, אבל בזמן יותר ארוך, כמו השתתפות בלוחמת הקרקע. עכשיו הייתי רוצה לחזור לשלוש שעות הראשונות האלה, או בעצם לשעה הראשונה הזו, לגל הראשון או למכה הראשונה שהנחתתם על שדות התעופה במצרים. כמה שדות תעופה פגעתם? הגל הראשון היה מתוכנן על מצרים בלבד, ובמצרים תקפנו 10 שדות תעופה, מהם 4 בסיני. בגל הראשון תקפנו 10 שדות תעופה רק במצרים, כאשר מהם 4 בסיני, 3 באזור התעלה, והיתר באזור קהיר והנילוס. כמה מטוסים נגמרו במכה הראשונה הזו? אני מעריך שב-80 דקות הראשונות שבהם ערך הגל הראשון, פגענו בלמעלה מ-200 מטוסים. בגל הראשון, זה ממש מדהים. אתה אומר שזה לקח 80 דקות. האם לך כמפקד החיל, במשך 80 הדקות הללו, היה ברור מה מתרחש שם? אני התחלתי לקבל את התוצאות הראשונות של התקיפה, בערך כ-30 דקות לאחר שהתחילה התקיפה, התחילו להגיע הדיווחים הראשונים מהאוויר, והם נשמעו לי בשלב ראשון כדיווחים דמיוניים. הערכתי שאולי ההתרגשות ואולי חוסר האי-הוודאות, אבל כמו שהזמן עבר ועברו ה-40 וה-50 וה-60 דקות הראשונות, התחלנו לקבל תמונה די ברורה מהתוצאות היוצאות מן הכלל שהושגו במשך המטס הראשון. האם היה איזה רגע מסוים או איזה נקודה מסוימת של זמן שבה אתה הבחנת שבאמת זהו, זה באמת נכון? כן, בהחלט. הזמן הזה היה, אגב, הערת ביניים, הזמן הזה היה בדיוק לפני חודש, בזמן הזה שאנחנו מקליטים, כ3 שעות, קצת פחות מ3 שעות, לפני שההתקפה התחילה. אז הייתה הנקודה, הגיע הזמן שהיה ברור לי שאת הבעיה האווירית העיקרית, קרי חיל האוויר המצרי, חיסלנו, והוא לא יהווה יותר משקל במלחמה שבינינו בין מדינות ערב. אני מבין שאחרי 30 דקות, כמו שאמרת, התחיל להיות ברור לך שזה הולך.
השאלה היא, מה הייתה התגובה פה במטה כשהידיעות הגיעו? התגובה הייתה כמובן ההמשך, ההחלטה להמשיך בתוכנית הבסיסית שאמרה שלאחר הגל הראשון של ה-80 דקות תהיה הפסקה של 20 דקות ויתחיל הגל השני, ואת הגל השני ביצענו ממש דומה לגל הראשון, כאשר הפנינו מטוסים ממטרות שהיה ברור שאין טעם לשלוח אליהם יותר מטוסים כתוצאה מהגל הראשון, העברנו אותם למטרות נוספות וחיזקנו את המכה על אותם המטרות שלא קיבלו עדיין מספיק, בשביל להביא לתוצאה הזו שהיא אגב נגמרה ב-410 מטוס לאחר שעתיים ו-50 דקות הראשונות. כמה שדות תעופה בסך הכל התקפתם במצרים? סך הכל תקפנו 25 שדות תעופה. סך הכל תקפנו 25 שדות תעופה, מהם לאחר העשרה של הגל הראשון עוד 7 שדות נוספים שאליהם התפזרו שרידי חיל האוויר המצרי לאחר המכה הראשונה. עכשיו, האם הייתה לכם חלוקת עבודה בין המטוסים? אולי אפשר כללית, לא, בלי להיכנס לפרטים, נאמר איזושהי חלוקת עבודה בין המטוסים השונים בהתקפת השדות? כמובן שהייתה לנו חלוקת עבודה, המטוסים התחלקו בין סוגי המטרות בשדות ובין סוגי החימוש שסוגי המטוסים השונים נסו עליהם. והפרינציפ היה שמטרות רחוקות יותר, מטוסים בעלי טווח ארוך יותר, מטרות קשות יותר, מוגנות יותר חזק, מטוסים מהירים יותר, וההפך, מטרות קרובות יותר, מטוסים עם טווח יותר קצר ועם חימוש יותר מועט, מפני שאפשר היה להגיע אליהם יותר פעמים משך היום. אפשר אם כך להניח שנניח הווטורים הגיעו רחוק מאוד. הווטורים הגיעו רחוק מאוד מאוד, אני אוסיף עוד מאוד אחד. הם הגיעו ממש לקצה הטווח ותקפו מטרות בטווחים מאוד מאוד רחוקים. אחרי כל המכות הללו בכל זאת טסו כמה מטוסים מצריים ביום השני וביום השלישי של המלחמה. מאיפה הם הגיחו? כמובן שאנחנו, כאשר גמרנו את היום הראשון במספר של 410 מטוסים, היה ברור לנו שאת עיקר הכוח השמדנו, אבל זה היה גם ברור לנו מצד שני, שעדיין נשארו שאריות מכל סוגי המטוסים בידי המצרים, ושהם ינסו עם השאריות האלה באופן נואש לנסות ולחפות על הנסיגה או המפלה שהתחילה להסתמן על הקרקע בסיני. המטוסים האלה פוזרו ב3-4 מסלולי חירום שהיו למצרים ובמסלולים שתוקנו במשך הלילה הראשון ומהם המריאו ביום השני של המלחמה. אגב, מסלולים, האם מותר כבר לדבר על המסלולים? אסור. טוב, נעזוב את המסלולים. בסדר, אני עכשיו חוזר. אני חוזר בכל זאת לתקופה של המתיחות שלפני המלחמה. ולרגעים שהיו, ראיתי אותם בחיל, קשים מאוד. האם לא חששת מהתקפה המצרית עלינו, התקפת פתע המצרית? לומר שלא חששתי זה מוגזם, אבל עשינו את כל הסידורים בשביל להיות מסוגלים לספוג מכה ראשונה של חיל האוויר המצרי. אני חושב שחיל האוויר המצרי, אם היה מצליח, אני בספק אם היה מצליח, אבל אם היה מצליח להנחית את המכה הראשונה על חיל האוויר הישראלי, התוצאות אצלנו היו פחות חמורות מאשר התוצאה שאנחנו הצלחנו על ידי המכה הראשונה שהנחתנו על חיל האוויר המצרי. אני חוזר, המכה הראשונה, יש ויכוח גדול, המצרים טוענים שאנחנו התחלנו, אנחנו טוענים שהמצרים התחילו. כמובן שבכל מלחמה יש ורסיות שונות. ההתחלה של אותו היום התחילה מוקדם מאוד בבוקר, באור ראשון, שהיא שעה 4 בבוקר, שאז התחילו בעצם גיחות עוינות מצריות ופתיחה באש באזור הרצועה. אבל את המכה הראשונה על חיל האוויר אנחנו נתנו כאשר חיכינו לתפוס אותו על הקרקע. אני חושב שאנחנו היינו מוכנים יותר נפשית ועניינית בשדות התעופה בשביל לקבל מכה כזו, ולא היינו ניזוקים כמו שניזוק חיל האוויר המצרי. אחרי שכבשתם את שדות התעופה בסיני, נדמה לי, גיליתם כמה פקודות מבצע לחיל האוויר המצרי. האם גם אחרי שקראת את הפקודות האלה, ההנחה שלך עומדת בעינה? ההנחה שלי הייתה תמיד שחיל האוויר המצרי מתכונן לתקוף את ישראל ברגע ובשעה שהוא יחליט כשעת כושר.
אני בטוח, אנחנו הפקודות הראו במפורש תוכנית מבצעית לתקיפת פתע של חיל האוויר הישראלי. אני חושב שהיינו עומדים בפני התקיפה הזו, מסכלים אותה גם על ידי יירוט וגם על ידי כל ההכנות שעשינו בשדות, כולל הנומם וההוק, בשביל לספוג את המכה הזו שלא תהיה כזו מכרעת כפי שהמצרים תכננו אותה. אם היית אתה מפקד חיל האוויר המצרי, האם היית מוציא גם אתה פקודות בנוסח כזה? בטוח שלא. הפקודות שלי היו בטח יותר משוכללות מהפקודות שמצאנו שם, אבל הייתי הפקודות, זה היה ברור לנו שקיימות פקודות. כל צבא בדרך כלל שומר פקודות מראש, מכין פקודות הרבה לפני המלחמה, בשביל שכשצריך יהיה, אפשר יהיה להסתמך על איזושהי פקודה מוקדמת, ואפילו כבסיס לשינוי. ברור היה שיש כוננות גבוהה משני הצדדים, גם בחיל האוויר המצרי וגם בחיל האוויר שלנו. ובכל זאת נוצר רושם שחיל האוויר המצרי הופתע מאוד מההתקפה הזו ועמד כמעט חסר אונים מול הגלים של מטוסנו. איך אתה מסביר את זה? אני חושב שההסבר הטוב ביותר הוא בכוננות, רמת הכוננות של חיל האוויר המצרי הייתה אמנם גבוהה, אבל ברמת הכוננות ישנם כמה דרגות. חיל האוויר המצרי היה מוכן עקרונית, היה בכוננות גבוהה עקרונית, מעשית, הצלחנו להפתיע אותו בכמה וכמה דברים קטנים שהם שעשו את המלחמה הזו, את ההישגים של המלחמה הזו. בעולם נוצר רושם שאנחנו משתמשים בכל מיני כלי נשק סודיים. האם כלי נשק כאלה עזרו לנו? אני אמרתי למישהו ששאל אותי לפני מספר ימים על כלי הנשק הסודיים הישראלים. אחד מהם הזכרתי קודם, זה רוח הלחימה. אני חושב שאחד מכלי הנשק הסודיים של חיל האוויר הישראלי הייתה גם הפשטות, פשטות התוכניות, הפשטות שבתפיסה המבצעית שלנו, וכמובן מלווה בכושר הביצוע שביצענו. נכון שהשתמשנו בסוגי נשק שהם לא היו מקובלים ושפותחו על ידינו, אבל סוגי הנשק האלה לא עשו את המלחמה הזו. סוגי הנשק האלה במקרה הטוב ביותר נבחנו, ולא יותר מזה. טוב, אנחנו אולי נעזוב ברגע זה, בשלב זה, את מצרים ונעבור לירדן, סוריה ועיראק. האם הפעולה בארצות אלו הייתה דומה למה שהיה במצרים? הייתה דומה ולא דומה. אנחנו לא תקפנו לא את סוריה ולא את ירדן ובטח לא את עיראק, לפני שהמדינות האלה גם כן התחילו בפעילות מלחמתית מובהקת נגד שטחים ומטרות בתוך מדינת ישראל. רק לאחר שגם הם התחילו את פעילות את הפעילות המלחמתית שלהם, הפנינו חלק מהכוח לתקיפת חילות האוויר, בעיקר הסורי והירדני. זה היה כבר לאחר שעתיים וחמישים בבוקר, ואז כוחו של חיל האוויר הישראלי היה פנוי כמעט לגמרי. המלחמה עם הסורים והירדנים, האווירית לפחות, נמשכה פחות משעה, כאשר בירדן השמדנו כליל את חיל האוויר הירדני. בסוריה חלק נכבד ממנו והשאריות ברחו לשדות תעופה צפוניים רחוקים מאוד מהאזור שלנו, שכמעט לא אפשרו להם להמשיך את המלחמה האווירית מעל ישראל.